שלום לכולם, ברוכים באים לבתת מודע, שמי ארז בתת. בסרטון הזה הוא סרטון קול בלבד, ואתם תשמעו שיח שהיה לי בקבוצת השיח הפתוח עם חברת קהילה בשם ונסיה, ששואלת על הפער בין חוק האחד, בין מה שאנחנו עומדים בחוק האחד לבין הקבלה. אני אתן לה להגדיר את השאלה בצורה יותר מסודרת, ותשמעו את הדיאלוג. תהנו. שלום ארז, בהרצאה האחרונה ששמעתי, אני חושבת שזו ההרצאה האחרונה שנתת לרם, לגבי מה שאמרת על יהובה, שיהובה של הקבלה זה לא אותו יהובה שמדברים עליו ביהדות, שממנה בעצם התפתחה כל היהדות הרבנית, שאנחנו עד היום כאילו מתבוססים בדמה, מה שנקרא. ובהרצאה נוספת ששמעתי ממך, אני לא יודעת אם הבנתי נכון, אבל אמרת שהקבלה היא עוסקת עוד במימד שלוש. זאת אומרת, היא לא יכולה להביא אותנו ליותר מדי, או אם תוכל להסביר את הנקודה הזו, להרחיב עליה בהקשר של הקבלה, כי מצד אחד אתה אומר שזה יהובה שבעצם הוא הכוונה של הבורא האחד, וזהו, ואם זה מוגבל למימד שלוש, אז איך זה מתקבל, איך זה יכול להיות באמת יצירה שתביא עוד את ההנגשה לאין סוף, לאחדות. ונסיה, בוקר טוב וברוכה הבאה לקהילה. קודם כל, תודה על המילים החמות. זה תמיד רוח גבית נעימה ומעצימה, ותודה שטרחת לתת פידבק. השאלה שלך מאוד מאוד במקום, אני אענה ספציפית על השאלה על הקבלה, ואם פספסתי משהו כזה, תתי שאלות אחרות, אז תגידי לי. את צודקת, הבחן פה באיזשהו קונפליקט בדבריי. בפרק האחרון שהנגשתי, אמרתי שהאלוהים של היהבה של היהדות זה לא אותו דבר כמו האלוהים שמדובר עליו בקבלה. ובמקום אחר באמת דיברתי על הנושא של עץ החיים והמבנה, אני לא זוכר בדיוק איפה, ואם את זוכרת בבקשה תפני אותי, אבל אני זוכר שדיברתי על זה שכל הנושא של מבנה עץ החיים וכל הדברים האלו הוא למעשה מדבר על הממד השלישי, ויש שם התנגשות בדבריי, אז יפה שעלית על זה. תראי, מה זה קבלה? בואו נגדיר מה זה קבלה. קבלה זה איזשהו מאגר ידע עצום בגודלו. יש המון המון ספרי קבלה. כמובן שהזוהר הוא ספר מרכזי, יש גם ספר יצירה, יש ספר הבהיר, יש המון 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 המון. ג'יקטילה, ספר החשמל, וכן הלאה וכן הלאה. כמובן יש את כל המקובלים היותר מודרניים, שזה בעל הסולם וכל מיני כאלה, וכמובן פירושים עליהם, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על קבלה, אנחנו רואים למעשה איזשהו פסיפס אדיר של אינפורמציה, אז כמובן שיש שם המון המון חומר, ואת החומר הזה ניתן לחלק לכמה קטגוריות. אחת מהקטגוריות האלה היא איך נברא הכל. מדובר שם על אור אין סוף, ועל הרעיון של כלים, וכן הלאה וכן הלאה. וכשמדובר על הרעיון של אין סוף ואיך נברא הכל, אז אנחנו מדברים על האלוהים שהוא למעשה תואם לאלוהות הזאת שרם מדבר עליה. האלוהות שהיא הרבה יותר מעבר לממד שלנו. איך נוצר הכל? עכשיו בוא נדבר רגע על חלק מהקבלה, איזשהו רובד מהקבלה שמדבר על עץ החיים, ולמעשה על אבות טיפוס התודעה. הוא מדבר על כל הרעיון של חוכמה בינה, חסד גבורה, נצח הוד, ופה אנחנו מדברים על איזושהי קונפיגורציה תודעתית שהיא ייחודית לאזור שלנו של הבריאה. היא נבראה למעשה על ידי הלוגוס שלנו, שזה לא אותו דבר כמו היוצר האינסופי.
היוצר שלמדנו עליו ביום רביעי. והקונפיגורציה הזאת, הקונפיגורציה התודעתית הזאת, היא למעשה, זאת אומרת, היא קיימת רבדים שלה קיימים, למטב הבנתי כמובן, בכל מיני ממדים, אבל הצורה שהיא בה היא משפיעה עלינו, והצורה שבה היא מונגשת על ידי קבליסטים יותר מודרניים, כמו בעל הסולם, מתייחסת למעשה להשפעה שלה על הממד השלישי שלנו. וכאשר אנחנו יוצאים מהממד השלישי שלנו, וכאשר אנחנו יוצאים מהאזור שלנו של הגלקסיה, אז אנחנו למעשה, זה כבר לא רלוונטי. זאת אומרת, אם תלכי לאיזושהי גלקסיה אחרת, ותנסי, מה שנקרא, לנתח את האישי, בממד שלישי, בממד צפיפות שלישי, ותנסי לנתח את האישיות של, אני יודע, איזושהי ישות מסוימת על פי עץ החיים, זה פשוט לא יעבוד, בגלל שיש לוגוז אחרים באותו חלק אחר של הבריאה. עכשיו, כשמדובר באלוהים של היהדות, אם תשימי לב בתנך, יש מקומות שכתוב אלוהים, יש מקומות שכתוב יהבה, וזה שני דברים שונים. וספציפית ביהדות, שזה משהו יחסית חדש, רק ב-2000 שנה האחרונות, הסגידה היא לאלוהים בשם יהבה, ושם למדנו בפרק 26 של חוק האחד, ששם בכלל היה סיבוך יותר גדול. אז אני מקווה שעשיתי לך סדר בתשובתי, ותודה על השאלה הנהדרת. תודה, ארז. אני יכולה להבין את מה שאתה אומר, רק אני עדיין לא מבינה איך זה מסתדר עם היהדות, כי על פניו ביהדות, הרי זה מה שאומרים בתפילה של יום כיפורים, יהובה הוא האלוהים, יהובה הוא האלוהים, אלא בגלל שיש נפרדות, יש תובנת נפרדות, תודעת נפרדות בעולם, אז אין הבנה שבעצם הכל זה אחד. אז אני יכולה להבין שבגלקציות אחרות זה לא יהיה מובן מה שאנחנו, השפה הזאת לא תהיה מובנת, אבל השאלה היא אם מה שהתכוונו, כי ממש אני לא יודעת, אני מדברת על כאילו גדולי מקובלים, כך למשל את הבן איש חי, כך את את הבעל שם טוב, את רבי נחמן, אני עוד לא קולטת, הם לא, את, בוא ניקח את החוזה מלובלין. קח את כל הגדולים האלה, אז אני לא קולטת, הם רק דיברו על המימד השלישי, אתה רוצה להגיד לי שכאילו לא היה להם מודעות מהפלנטות האחרות? הרי הבן איש חי כותב, יש הרי בכל התפילות האלה שהוא כותב, זה כתר מלכות קוראים לזה, לפני התפילות של ראש השנה. הוא מביא הרי פירוט על גדלות המלכות של יהובה בכל הפלנטות, בכל הזהו. הם לא מדברים היום בשפה כמו שאנחנו מדברים, אבל אני תיארת לעצמי שהם התכוונו לאותו דבר. אז תסביר לי, תיישב לי את הדבר הזה. אני אנסה לאתר איפה ששמעתי את זה שאמרת שהקבלה מדברת על המימד השלישי. כאילו, בעל הסולם, עוד יותר כאילו, מאוד מוזר בהבאה, כי הוא בעצם הפריד בכלל את המציאות של גוי, יהודי. היה כאן כאילו האדרה לגמרי כאילו מההבנה של אחדות, שאני כאילו לא קולטת בעצם מאיפה זה נבע, זה כאילו טעות שהוא שרשה בדורות שלא היה להם מושג בעצם, הם לא הגיעו לתודעות האלה. ונסיה, איזה יופי שאת ממקדת את השאלה, אז בואי ננסה באמת לפתור לך את הקונפליקט בצורה מסוימת. אז קודם כל אני רוצה להקדים ולומר שאני חושב שהקונפליקט נוצר מאמירה כוללנית מדי שאמרתי בסוף השיעור, ואני זוכר שגם שאמרתי אותה, הרגשתי שאמרתי אותה בצורה קצת לא מדויקת, וגם שאלתי את עצמי אחר כך למה היה לי חשוב להגיד את זה באותה נקודה. ואני חושב שזה באמת יצר יותר תהייה מאשר הבהרה. ואני אסביר למה. אני חושב שאנחנו צריכים ברור מאליו שהשורש של הידע ביהדות
הוא מבוסס על אינפורמציה שהיא מאוד שהיא מאוד שורשית ונכונה לתרבות העברית העתיקה ולתורה של הקבלה ולמה שאנחנו לומדים בחוק האחד, כמו הרבה תורות אחרות. יש הרבה הרבה תורות שמדברות על האיחוד, על מה שקרה לפני וכן הלאה וכן הלאה. וכמובן שביהדות זה אחת הדתות שהכי הרבה אינפורמציה, הכי הרבה איבדנו את זה ויצרנו וכתבנו וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש המון המון משקל וערך למה שהיהדות מביאה לעולם. עם זאת, ממה שאנחנו לומדים מחוק האחד, אנחנו פתאום מבינים ש... הדברים לא היו פשוטים כמו שחשבנו, שהיה איזושהי התערבות של ישויות מממדים אחרים, ושהשחילו אינפורמציה, ושהשחילו ערכים כאלה ואחרים, שמשם התפתחו למה שאנחנו מכירים כיום כיהדות המודרנית, שהם לא בהכרח חלק מה... מהרעיון הפילוסופי הראשוני של אחדות, של מיגור המידור, של אהבה אינסופית, של כולם שווים. יש משהו ביהדות שהוא מאוד מאדיר את היהודים, את מי שאנחנו, העם הנבחר וכן הלאה וכן הלאה. ויש גם את הנושא של שלילת הרצון החופשי בכל המגבלות. מצד שני, המגבלות האלה היו חשובות על מנת שנוכל ללקט את הניצוצות, על מנת שנוכל להגיע למצב שהעברית תשומר, ואני מאמין שאם לא היה את המגבלות האלה, אומרים, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, הכל טובה, הכל מדויק, אין דבר שהוא טעות וכן הלאה וכן הלאה, תגידי זה באיזה שפה שאת רוצה, עזר לזה שהאינפורמציה נשמרה, והיום יש לנו, הכל שרד בדיוק כמו שצריך, ואני לא הייתי מלמד מה שאני מלמד, אלמלא כל אותם אלה שקידשו נפשם על מנת לכבד את המצוות. זה שזה הפך בצורה קצת אובססיבית למשהו שהוא קצת אובססיב קומפולסיב ומאז שהשולחן ערוך יצא, זה כבר עניין אחר. עכשיו, בספציפית לשאלה שלך, מה שאני מתכוון, ננסה להבהיר את זה קצת יותר, ברור שכאשר כל החכמים האלה שאת מדברת עליהם, שכתבו ספרים כל כך נהדרים, ברור שכשהם מדברים על יהבה, הם לא חושבים שהם מדברים על ישות אחרת, הם חושבים שהם מדברים על אותו אלוהים, שהוא אלוהים שמעבר, שנמצא בכל הממדים. ברגע שאנחנו לומדים שהייתה ישות שקראה לעצמה יהבה, למרות שזה לא היה שמה, היא בחרה את השם הזה מסיבות אחרות, והיא השחילה מה שהיא השחילה, ספציפית במעמד הר סיני ועשרת הדיברות, אז אנחנו מבינים שצריך להבדיל בין הסגידה ליהבה שהנחיל לנו את המצוות, מלשון ציווי, ציווה עלינו, אין לנו ברירה, חייבים לעשות את זה, נעשה ונשמע, לבין היוצר האינסופי, כמו שקוראים לו בחוק האחד, שהוא יצר הכל. וספציפית, אם אנחנו רוצים להיות יותר מעשיים בהבדל, אז אנחנו יודעים שבכל ממד ובכל פלנטה ובכל גלקסיה, בכל יקום ידוע, יש את העניין של שבעת הממדים, שבעת ממדי הצפיפות, יש את העניין של הקוטביות, של התפתחות התודעתית בהתאם לדרגות האלה. אבל משהו כמו לדוגמה 10 הספירות הוא ייחודי למקום שלנו. אז כאשר איזשהו מקובל כותב על 10 הספירות, לדוגמה, ניקח לדוגמה את אשלג בעל הסולם, כתב את הספר תלמוד 10 הספירות, אז הוא מדבר על 10 הספירות, ברור שהוא לא יעשה הפרדה בין האלוהים המקומי, שזה הלוגוס, שזה גם לא יהבה, זה איזשהו כאילו התת יוצר שיצר את הדבר הזה, את אבות טיפוס התודעה שמתאימים לאזור שלנו של הגלקסיה, לאלוהים היוצר האינסופי שנתן בחירה חופשית ובמקומות אחרים ביקום, אין את הנושא של 10 הספירות. יכול להיות שהוא כן ידע את זה, והוא פשוט לא כתב את זה ולא ראה צורך להסביר את זה. אין לי מושג מה בן אדם ידע או לא ידע, ואני לא יכול ואסור לי לבוא ולומר הם כן ידעו או לא ידעו, ופה אני צריך ללמוד לדייק את דיבורי, אבל... מהידע שאנחנו קוראים והתובנה הכללית שפשטה היום בכל לומדי, בקרב לומדי הקבלה ובקרב האינפורמציה הזאת, אנחנו יודעים שמדברים פה על איזשהו ככה נברא העולם, והרעיון של 10 הספירות הוא תקף בכל מקום.
ואני בא ואומר, נראה אנחנו לומדים שזה לא נכון, שהוא תקף לגבי הלוגוז שלנו, בחלק שלנו, במערכת השמש שלנו כמובן, ואולי במערכות שמש קרובות, אבל מעבר לזה יש לוגוז אחרים שאצלהם המערכות שונות לחלוטין. אז הרובד הזה של הקבלה תקף רק לגבינו, רק לגבי הממד השלישי ורק לגבי, אולי לא רק הממד השלישי, חלקים מסוימים, רבדים מסוימים, גם לממדים אחרים, אבל זה משהו הרבה יותר מקומי. מקווה שזה עוזר. תודה, ארז. זה מאוד מתחיל לדייק את הדברים. אין לי ספק שיש כאן, הרי אני בהקרסות כבר 10 שנים, בהקרסות מטורפות כאילו של מה שקורה כאן. ברור הרי שבכלל הקבלה הזאת היא של לוחות שניים ולא לוחות ראשונים, שזה לוחות דואליות ושל אינטלקט, שבעצם ניתקו בעצם את כל תודעת ה... כמו שאתה אומר, הסוחלת, כל עניין של עולם הבינה התנתק פה, ובכלל ההצרה במצוות שיובה מצווה עלינו לשמור את המצוות, ברוך אתה, כאילו, זה ברור שיש כאן עיוותים על עיוותים במשך דורות ושנים לשליטה. אין ספק בזה, אין ספק בזה, וזה החומרים המדהימים שאתה מביא אותם, וגם דרך אגב, אני לא יודעת אם אתה מכיר, חגית רבי, שגם היא אמיצה גדולה, והיא באה והקריסה כאן בריש גלי מלא מלא דברים של עיוותים שחדרו כאן ביהדות בצורה לא רגילה. אין לי ספק בזה העניין, וגם אין לי ספק שעשר הספירות הם מדברים על המימד שלנו, ויכול להיות על מימדים קצת יותר רחבים. אבל המעל, כל העניין הוא שהכתר הוא ההנגשה של האין סוף. זאת אומרת שהספירות, שזה גם כן, אוקיי, זה בוא נאמר שהחבד זה כבר רבדים מאוד מאוד גבוהים, אבל אני מדברת על בכלל האין סוף. מה קורה שם בקבלה ברובד הזה? מה קורה אם, אני לא יודעת אם אתה מכיר את התורה הזאת של רבי שמעון בר יוחאי על התשעה היכלים, שבעצם המוחות דופקים, ככה הוא מדמה את זה, שהמוחות דופקים בתשעה היכלים כאילו לפתוח אותם, והם סגורים, אבל מתוך הגעגוע של הנשמה להבין מאיפה היא הגיעה, מאיפה היא נוצרה, נבקעים סדקים. ככה הוא מכנה את זה, וזה מדהים, כי אני נורא משייכת את זה למה שקורה עכשיו, כי אני מרגישה שהסדקים האלה שנוצרו, זה הטפטופים של הידע שמתחיל כאן להתחבר איזה משהו לדבר אחד. עד כאן השיח ביני לבין ונסיה, שהיה בקבוצת השיח הפתוח בוואטסאפ. בעקבות השיח הזה החלטתי לעשות פרק מיוחד של חוק האחד על הפער הזה בין מה שאנחנו לומדים בחוק האחד לבין הקבלה. הפרק הזה, אם תחפשו ביוטיוב, הוא פרק 47 של חוק האחד. אז תחפשו חוק האחד פרק 47, או שתחפשו בתת נקודה 271, 271, בתת נקודה 271, והפרק יעלה. ושם בפרק הזה אני מסביר שלמעשה הפער שיש בין הידע שמפורט לנו בקבלה, שמתמקד, כמו שאני אומר, רק בממד השלישי, ומה שאנחנו עומדים בחוק האחד, שהוא למעשה יותר רחב, הוא בגלל שיש גוף ידע שנקרא האדם הקדמון, שעל פי תורת הקבלה אסור ללומדו, בתורת היהדות, סליחה, אסור ללומדו. ואז ברגע שאנחנו נתקלים מה שאסור ללומדו, אז אנחנו, ללומדו או ללמדו, אנחנו נתקלים למעשה באיזשהו חור שחור, ואם אנחנו מבינים את זה, אז אנחנו מבינים איפה הפער נמצא. אז שוב, מי שרוצה יותר אינפורמציה, פרק 47, חוק האחד, בתת נקודה 271, ותודה על ההקשבה.